אני זוכרת שהמשותף בינינו זה היה מוזיקה בהתחלה. אם היה לי כלב הייתי קורא לו פילטר, פילטר, פילטר. אם היה לי כלב הייתי קורא לו פילטר, פילטר, פילטר. אם פילטר. אם כלב. יא משיבולים שמיסה פילטר, פילטר. כשתגדל ויהיה לך כלב אני אקרא לו פילטר. קרה לפני עכשיו כבר 10 שנים. זה היה במופע הקולנוע של רוקי, שהיינו תמימים וצעירים. גילינו מהר מאוד שיש לנו טעם דומה בהומור ובשטויות. בכלל דברים שהולכים טוב עם פיגור שכלי. ההתחלה הייתה די על רקע לכתוב ביחד ולעשות קטעים ביחד ולהופיע ברוקי ביחד. ולהגיד על רקע מקצועי. ואז קם צוות נזק. צורפנו אליו אחרי הרכבים משתנים של לפני. התגמשנו סבבה ביחד, אבל לרן ולי, כך אני מרגיש לפחות, הייתה תקופה קומית יותר טובה מן השאר. והיינו יושבים ביחד ועושים פשוט טונות של פרויקטים ביחד בכיף. הייתי תמיד נהנית ורוצה שהוא יבוא כל הזמן ושאנחנו נעשה כל מיני שטויות ביחד. והיה פה ממש גן ילדים, כי זה מטורף לעבוד איתו לגמרי. הכרתי את רן בערב פרינג', הקראתי שירים. זה היה באשדוד, בחוף המצודה. פשוט איזשהו רגע של התבודדות שהיה לי, הוא ניגש אליי. התחלנו קשר שנמשך 1.9 שנה, כמעט 2 עד שהתגייסתי בעצם, ואז דרכנו ככה נפרדו. בערבים האלה של הפרינג' הדרומי, רן ואני עלינו מספר רב של מדרגות מבחינת איכות והבנה וגיבוש כקומיקאים. כי עמדנו בקצב אינטנסיבי. עיקר העניין היה להופיע, וכתבנו מערב לערב חומר חדש. היינו יוצאים לג'ם ביחד, ב-30 ומשהו. לפעמים רן אמר לי במקומות אחרים שהוא רצה לעשות ג'ם, כמו כסית או כוסית או משהו כזה. כסית. כן? כסית. ושם הייתי איתו. ומה עוד? ומייקס פלייס. דבר ראשון, Live Music Bar, דבר שני, Your Home Away From Home, וככה שילוב של השתיים. אני חושב יוצרים איזשהו הוואי תרבותי ומוזיקלי מאוד מיוחד. באותו יום אני דיברתי עם רן כמה פעמים. רן הקליט באותו יום אצל דליה שיר. רוצה ללכת למייקס פלייס, אני חושבת. ואז הוא התלבש הדבר השחור הזה, הארוך הזה, ועם הכובע הזה, פשוט אני לא אשכח איך זה נראה. והוא אמר לי, טוב, כאילו אנחנו נדבר ושלום, וביי וזה, והוא הלך למייקס פלייס. הלילה מאוד מיוחד, התחיל מאוד טוב, אווירה מאוד מענה ומאוד כיפית, ככה יותר מהרגיל, זה היה יום שלישי, זה היה ג'ם סשן. ההוואי של הערב הוא ביצירה המוזיקלית, והמוזיקה באותו ערב הייתה משהו מעל ומעבר. קיבלתי טלפון מדיקי, שאמר לי שהיה פיגוע במייקס, הם בדיוק עזבו את רן והלכו הביתה, הוא וחברתו. רן נשאר לג'ם והיה פיגוע. ואם כבר עסקנו במוות, זה דבר נורא להגיד אם כבר עסקנו במוות. לא יודע על מה אתה מדבר. קיבלנו תגובה לאחת היצירות שפרסמנו על גבי האינטרנט מבן אדם שקרא לעצמו מוות לרן ברון. אני רן ברון. מישהו שהכיר את צוות נזק אמר לי שאם הוא היה זוכה
כאילו, לשרוד את הפיגוע הזה, בטוח הם היו עושים על זה איזשהו מערכון מטורף. לגמרי. ואנחנו חייבים להרוג את רן ברון. אני דרך אגב רן ברון. הוא עשה שואו על המוות שלו. כמה פעמים. בצוות נזק. תדמיינו דרמרון. זה כואב. אני זוכר, הייתי מאחורי הבר, ואני זוכר שראיתי הבזק אור, ומיד לאחר מכן שמעתי מעין קול נפץ, ורצתי החוצה, מיד הבנתי מה קרה, רצתי החוצה, רצתי חזרה פנימה, רצתי חזרה החוצה, ואנשים התחילו להבין כולם מה קרה, והתחילו לקום ולצאת מהמקום. חוויה לא מתאימה כל כך. ככל שהזמן עובר, ההלם והבלבול הלכו וגדלו. הלכתי לעשות טלפונים. אז אני מקבלת טלפון ב3 בלילה או משהו כזה, או 2 בלילה משמעון. ושמעון אומר לי, תשמעי, הוא היה מאוד, רן לא איתנו, רן נפצע או משהו כזה. אז אמרתי, די, שמעון, תעשה לי טובה. תעשה לי טובה, די עם השטויות האלה, באמת, כי אני הייתי רגילה לזה כל כך. לכל ההומור, הדבר הזה. אז אמרתי, לא, אז הוא אומר, לא, אני רציני. אמרתי, בטח את רציני. אז הוא אומר, לא, אני רציני. אמרתי, מה? כאילו, הייתי בשוק. הסתבר שאחי שמע ברדיו שרן נהרג, והוא פחד שאני אשמע את זה מהרדיו, כי אף אחד לא יצר איתנו קשר. אז הוא התקשר קודם כל למפקד שלי, שיכניס אותי לחדר, שישמרו אותי בהסגר ככה, שאני לא יודעת. ואז המפקד שלי והקצינה שלי היו אלה שבישרו לי את הבשורה, זה היה מאוד מביך. מספרים לי דבר כזה, ואוקיי, אמרתי תודה, קמתי ורציתי ללכת משם, כי לא נעים לי לבכות ליד אנשים שאני בכלל לא מכירה, אבל לא נתנו לי לצאת. אז נשארתי שם לבכות מול קצינים, שזה היה מביך מאוד. קצת כעסתי על כולם שלא הודיעו לי, אבל לא הבנתי, כי אף אחד לא רצה להודיע לי, את יודעת. מי רוצה להגיד את זה? מי רוצה לבשר את הבשורה ועוד לי? זהו, הרגשה של פספוס, כי לא יצא לי להגיד לו שלום. אי אפשר להסביר אותו. אל תחפשי הסבר, נראה לי פשוט תגידי תודה שהכרת אותו. אני חושב שהייתה קשורה מאוד לזמן הנסיבתי ולעובדה שיום העצמאות והיה שבוע מיד לאחר מכן, וזה היה נראה יותר מהכל, זה היה נראה מאוד סימבולי בשבילנו לפתוח דווקא במוצאי יום הזיכרון ולפתוח ביום העצמאות, מעין, אפשר להגיד קצת פטריוטי, patriotism. You're all expected to take part. If you don't take part, you're going to be taken outside. Yeah, And if you're taken outside, that well... means get up on the table and dance. Get up on the table, get up on the floor, get up. You don't have any what? If you don't take part, you're going to be taken apart. Is that clear? Yes, so I want to see people clapping, I want to see people dancing. Every guy, grab a girl, every place around the world. I should one for the body, one for the show. I'm getting ready now, go cat go, but don't you step on my blue station. האמת אני לא יודע אם יש כל כך הרבה הבדלים בין מייקס לפני למייקס אחרי, חוץ ממייקס אחרי מכיר הרבה יותר תמיכה ומכיר הרבה יותר אנשים שטרחו ליזום ולהביע את התמיכה הזאת. וזה באמת ההבדל היחיד, אני חושב. המקום גדל, המקום התפתח, המקום גדל והתפתח גם קודם. זאת אומרת, זה תהליך שאני לא חושב שהוא קשור כל כך לאירוע, אבל בהחלט אנחנו קיבלנו הרבה חשיפה ודיברנו עם הרבה אנשים, והרבה אנשים פנו אלינו רק בגלל האירוע הזה ובגלל התגובה שלנו לאירוע הזה, אני חושב. בינה לביני הייתה כימיה ייחודית במינה
אני מניח שרק אחרי שהוא הלך אני הבנתי בעצם מה חסר לי בשביל לכתוב ובשביל להיות מצחיק שוב. רן, מה דעתך על השיר? בעצם ממשיך את המסלול שאפשר לומר שרן שם אותי עליו, או השותפות בינינו שמו אותי עליו, שאני בטוח שגם רן היום היה איפשהו במסלול הזה, אם זה לא היה נעצר איפה שזה נעצר. I am so beautiful. To me, can't you see? I'm everything I hope for. I'm everything I need. קשה לדבר עליו בלי להגיד שהוא היה מוכשר ואומן ומטורף והכל, הוא היה... לי הוא היה חבר טוב. זאת אומרת, אני מרגיש כמה מתוכו אימצתי, ואני מרגיש כמה מתוך זה חסר לי עכשיו. וזה לא... זה מתעמם, אבל זה לא נעלם אחרי 4 שנים, הרבה מהחיים שלי אני מנהל, זאת אומרת, אני משווה באיזשהו מקום אני מייחס לרן, או שאני חושב על רן, או שאני... כמו שזה בזכות רן. זאת אומרת, זה בן אדם שאיתי לפחות הוא נשאר, אני רוצה להאמין לכל החיים. אפילו אם הוא פיזית לא יכול להיות עליו. הביטחון העצמי עולה ויורד ונוזל ממני כמו הדמעות שזולגות מעיניי כשהשחר עולה והלבנה יורדת בבואתי משתנה בכל הצצה בראי לא יודעת עליה דבר רוצה רק ללמוד לאהוב ולשם שינוי גם את עצמי אתמול הייתי יפה לפחות את זה אני יודעת לפעמים זה עוזר בכל בוקר עושה היכרות מחדש בעיקר עם העיניים ולוקחת אותן לטיול משותף על גופי בתוכי על הפנים ברגשות מעורבים יוצאת מעצמי ויושבת איתם